היוש לכולם, כאן דנית תנקר עם הטיפ הסגול שלי להיום. והיום אני דווקא רוצה לשאול אתכם שאלה, באמת, מה עשיתם בשביל עצמכם היום? באמת, חשבתם על זה פעם? לקום כל בוקר ולעשות דבר אחד לפחות למען עצמכם. אתם חושבים שיש בזה משהו רע? זה הדבר הכי מדהים בעולם. זה מושך שרשרת של מעשים טובים מנגד. אתם יודעים מה? אני למשל היום קמתי, התלבשתי, טפרתי, סידרתי את השיער, וואלה, עשיתי בשביל עצמי, זה קידם אותי. הלכתי ללמוד, עשיתי את זה בשביל עצמי, לרכוש ידע. עבדתי בעסק שלי, מעולה, קידמתי את העסק שלי והעצמתי עוד כמה אנשים להרגיש טוב עם שגרת הטיפוח שלהם. ואז כאילו אני מוצא את עצמי, חוזרת הביתה ברגל, למה? בשביל לקדם את עצמי. אני עושה את זה למען עצמי. ואתם יודעים מה? אני חייבת לגלות לכם שגם את הכוס קפה שלי בחרתי לעשות בשביל עצמי. למה? כי וואלה, מגיע לי. זה מאוד מאוד חשוב להבין. הכי חשוב זה שתדעו שגם את הסרטון הזה אני עושה באיזשהו מקום למען עצמי. למה? כי אם אני יודעת שהצלחתי לגרום לאחד מכם לחייך או להרגיש יותר טוב, או לעשות משהו בשביל עצמו, מבחינתי השגתי את שלי. עד אז ועד לטיפ הבא, שיהיה לכם לילה סגול, אוהבת אתכם. נשיקות.